בעזרת השם, אז אנחנו, לדעתי, אנחנו בפרק ז', ואולי חלק ממנו למדנו, אז אנחנו נלמד שוב, לא יקרה שום דבר, לקראת מרים תניא, פרק ז'. פרק ז', הנושא שלו הוא נפש הבהמית החיונית וההתמודדות שלה עם קליפת נוגה. אחרי שבפרק ו' הוא הזכיר את הקליפות הטמאות. אני זוכר את אחד מהאמרות המפורסמת של הרב אליקים. אל תגיד מותר, תגיד מיותר. מותר ומיותר, כן. זה בדיוק הפרק שלנו. הפרק הקודם הוא דיבר על הקליפות הטמאות. הוא הגדיר לנו מה ההבדל בין הצד הקדושה לסיטרא אחרא. הצד הקדושה זה כל מה שבטל לקדוש ברוך הוא. וסיטרא אחרא זה הצד האחר. כל מה שהוא... כאילו כופר בחיות האלוקית, או כאילו שהוא נראה כמו מציאות עצמאית וכולי, טוב, זה היה הפרק הקודם. ואז הוא אמר שהחיות של כל הדברים האסורים, וזה החיות היא משלוש קליפות הטמאות. פרק ז', אך נפש החיונית, הבהמית, שבישראל יש לה פה שני שמות, נפש חיונית, נפש בהמית, זאת אומרת, החיות הפשוטה יותר, הנמוכה יותר, כוח החיים, כן, שמצד הקליפה המלובשת בדם האדם כנל, כבר אמרנו שבפרק א' הוא כבר אמר שיש נפש שהיא מצד הקדושה ויש נפש שהיא מצד הקליפה. הנפש הזאת שמצד הקליפה זה לא מהקליפות הטמאות, אלא מקליפת נוגה, כמו שהוא יסביר. אבל הוא מיד מגדיר בזה שזה דבר חיוני. חיוני בלשון הראשונים, חיוני זה מלשון חיים. היום שאומרים חיוני זה מצרך. necessary, לא? כן. אבל בלשון, אני חושב שזה משמעות רק בעברית מודרנית, שאומרים חיוני זה הכרחי. בלשון הישנה יותר, אז חיוני, הכוונה מלשון חיים, כוח החיים פשוט. דבר חיוני, דבר עם חיים. אז הנפש החיים, כמו שכתוב בתורה, נפש הבשר בדם, כוח החיים הפשוט, ונפשות, נפשות בהמות וחיות ועופות, ודגים טהורים ומותרים באכילה. את כל הבעלי חיים הטהורים המותרים באכילה. אם הוא מותר באכילה, אז זה לא יכול להיות שזה קליפת מאה לגמרי. אם זה קליפת מאה לגמרי, אז זה לא היה מותר באכילה. אם זה מותר באכילה, סימן, זה מראה שיש בזה, החיות שזה היא חיות שאפשר לנצל אותה, אפשר לגייס אותה, אפשר להעלות אותה לקדושה. זה בהמות, חיות, עופות, דגים, טהורים ומותרים באכילה. וגם קיום וחיות, כל הדומם וכל הצומח המותר באכילה, הרי כל הדומם, מותר לי ליהנות מדומם, חוץ מי לא יודע מה, עבודה זרה, בסדר. אבל בעיקרון, יש פה הבדל מאוד מעניין, בין, אפשר להגיד ככה, ככל שהדבר הוא יותר פשוט, הוא יותר נמוך, אז המצב שלו יותר בסדר. זאת אומרת, בדומם, כל הדומם מותר באכילה, מותר בשימוש, פחות או יותר. אלא אם כן מישהו בא ואסר אותו, אם מישהו בא ועבד עבודה זרה, השתחווה לפסל, הפסל אסור. אבל במצב הבסיסי, כל הדברים הדוממים מותרים בהנאה. ובצומח, לא כל הצומח מותר בהנאה. כי אורלה אסור בהנאה, או כלי הכרם אסור בהנאה. ובעלי חיים, אז כבר, אני יודע, חלק גדול מבעלי החיים, או אולי רוב בעלי החיים בעולם, הם בכלל אסורים באכילה. ובבני אדם, אז יש הרבה דברים רעים. כל היצר הרע וכל המעשים הרעים. זאת אומרת, ככל שאתה יותר עולה, אתה יותר מסתבך. אז הקיום של כל הדומם, וכל הצומח המותר באכילה, בצומח, אז אני מבדיל בין רוב העצים והצמחים, שאין בעיה לאכול אותם, לבין דברים שמסורים באכילה. אז כל מה שמותר לאכול וליהנות ולהשתמש, וכן קיום וחיות, כל המעשה, דיבור ומחשבה בענייני העולם הזה. את כל המעשים שהבן אדם עושה עכשיו משהו שהוא ניטרלי, הוא סתמי. זה או שהוא עושה, או שהוא מדבר, או שהוא חושב. את כל המציאות הזאת של, בעצם של האדם, שהוא נמצא
והוא מתעסק בענייני העולם הזה, שאין בהם צד איסור, לא שורש ולא ענף, משין סמכי מצוות לא תעשה וענפיהן דאורייתא עוד רבנן, בתוך האיסורים, אז הוא מדגיש את מור הזקן שיש שתי רמות של איסורים, יש שורש ויש ענף. מה זה שורש? זה המקור. שורש זה האיסור בעצמו, וענף זה השתלשלות, מה שהוא משתלשל ויוצא מתוך האיסור. וכמו שאומר, דאורייתא עוד רבנן, אז יכול להיות למשל שזה משהו שהוא אסור, כתוב בשולחן ערוך שהוא אסור, אבל זה לא איסור דאורייתא, וזה בקושי איסור עוד רבנן, בכל זאת כתוב בשולחן ערוך שהוא אסור. למה? כי יש איזה ענף של איזה משהו שהפוסקים אמרו שזה אסור. מנהג, כל מיני דברים שהתוקף שלהם זה מנהג. אני יודע, נגיד ככה, למדתי היום הלכות ספר תורה. אסור, אני יודע, בקריאת התורה בשבת במנחה, אסור להוסיף על שלושה קרואים. איזה איסור זה בדיוק? איסור דאורייתא, איסור דרבנן, לא. הלכה שחכמים קבעו, חכמים קבעו את ההגדרות של מצוות, של המצווה הזאת, איך בדיוק מקיימים אותה. מי שמקיים, מי שעובר על זה, אז הוא יכול להגיד, איזה איסור אני עברתי? אתה עברת על איסור, כך כתוב בגמרא, כך כתוב בשולחן ערוך. ויש דברים שגם לא כתובים בגמרא, הם כתובים רק בשולחן ערוך ומקורם רק בראשונים. אני חושב שחכם קבעו את זה צריך לתת ציבור. אז לכן זה, בסוף זה נקרא ענף. זאת אומרת, בסוף זה כן מגיע מאיזשהו מקום. הלוואי שצריך לתת ציבור היה במחשבה שלך. לא, נדמה לי שזה לא בגלל תריכה, זה בגלל ציבור. לא זוכר, זה לא נקרא תריכה לציבור. אבל לא משנה, מה שהוא אומר, כל דבר הוא בסוף איזה ענף מאיזה משהו. אבל הוא בכוונה מפרט פה שאני מדבר עכשיו על קליפת נוגה, הוא רוצה לתת לנו ציור של משהו שהוא ליטרלי לגמרי, שאין בו שום עניין של איסור, לא שורש ולא ענף, ולא איזה משהו שאסור, לא מהתורה ולא מדרבנן. יש לך פה אבטיח, צלחת של אבטיח, מותר לאכול את האבטיח, אין בזה שום איסור. אז אם תברך, תבורא פרי אדמה, אתה יכול לאכול את האבטיח. מה? נוגה זה סוג של אור. רגע. שנייה, עוד לא הזכיר את המילה נוגה. שנייה, בואו, אנחנו במשפט ארוך, כמו שאנחנו רגילים בספר התניא, משפטים ארוכים. אז עוד פעם, הנפש החיונית, והנפשות של כל הבעלי חיים שמותרים באכילה, וכל הדומם, וכל הצומח שמותר באכילה, וכל המעשים והדיבורים והמחשבות, שאין בהם צד איסור, לא שורש ולא ענף, מי שסה מצוות לא תעשה. והענפים שלהם דאורייתא רבנן, רק שאינם לשם שמיים. זאת אומרת, הרי כתוב בין כלל גדול במשנה, וכל מעשיך היו לשם שמיים, הרמב"ם אומר שזה כלל גדול. אז אם הבן אדם עושה את זה בפירוש לשם שמיים, אז זה כבר לא, זה לא סתם, זה לא ניטרלי, זה הופך להיות כבר מצווה, כמו שהוא יגיד בהמשך, ייתן דוגמאות בהמשך. אם הבן אדם עושה את זה במודע ובכוונה לשם שמיים, אבל אם זה עכשיו בניטרלי לגמרי, אלא מה, למה הוא עושה את זה? אלא רצון הגוף וחפצו ותאוותו. אז בן אדם שואל אותו, למה אתה אוכל עכשיו? כי אני רעב, אני רוצה בזה. כן, יש פה כל מיני ביטויים, רצון, חפצו, תאוותו, כל מיני דרגות. כן, אני רעב, לא, אני לא רעב, אבל בא לי לאכול זה, כמו שאומרים, בא לי, יש לי לטייבה כזאת. אז זה, והוא לא חושב בכלל על זה, שזה משרת איזה מטרה טובה. עכשיו, יותר מזה, אפילו צורך הגוף בקיומו וחיותו ממש. מה זאת אומרת? אם אני לא אוכל, מה אתה רוצה שאני לא אוכל? למה אני אוכל לארוחת בוקר? כי אם אני לא אוכל לארוחת בוקר, אז אני אהיה חולה וחלש. מה זאת אומרת? אפילו שהוא עושה את זה, שזה לכאורה, מה זה לכאורה? זה דבר חיובי, הרי הרמב״ם אומר ש... להיות שהגוף צריך להיות בריא, זה חלק מעבודת השם. אבל האדם לא עשה את זה במודעות שלו, המודעות זה המפתח. אז המודעות והכוונה, הוא לא עשה את זה כי הוא חושב עכשיו שאני אוכל כדי שאני יהיה לי כוח ללמוד. אלא אני אוכל למה? כדי להיות בריא. יפה מאוד שאתה אוכל להיות בריא, זה נחמד, זה נקרא קליפת נוגה. אלא שכוונתו אינה לשם שמיים כדי לעבוד את השם בגופו. זאת אומרת שהרמב״ם מדבר על שהבן אדם צריך להיות בריא, על הרמב״ם, אצל הרמב״ם... יש כרך חיים של רמב״ם כרך אחד, מולך.
אצל הרמב״ם זה לא קליפת נוגה. כי כשהרמב״ם מדבר בהלכות, בהלכות דעות, בהלכות דעות רק רגע, ספר מדע, הלכות דעות, אז אומר הרמב״ם, הוויית הגוף בריא ושלם מדרכי השם הוא, שהרי אי אפשר שיבין או ידע והוא חולה, אז צריך להרחיק את עצמו מהדברים המאבדים את הגוף, ולהניג עצמו בדברים של בריאות, ואז הוא אומר, אחרי שהוא מביא את כל מיני הנהגות, הנחיות של בריאות, אז הוא אומר, איפה הוא אומר שכל זה צריך להיות לשם שמיים, הוא אומר שכל זה נקרא, שבן אדם צריך להנהיג את הכל לשם שמיים, איפה הוא אומר את זה? רחיצה לא מוצא את זה עכשיו בדיוק. הנה. לא מצאתי. אז בכל מקרה, כשהרמב"ם מסביר את זה, אז הרמב"ם בפירוש אומר, אומר לאדם, תהיה בריא, תחשוב שאתה בריא כדי לעבוד את השם. ואז מי שעושה את זה, ויש לו כוונה מפורשת, אז זה לא קליפת נוגה, אם אני מבין נכון. זה כבר יהיה ממש מעשה של, זה כמו מצווה. בכל מעשה חיו לשם שמיים. אפילו שזה לא מצווה מפורשת. זאת אומרת, אין מצווה בשולחן ערוך לאכול חביתה בארוחת בוקר. אבל אם ארוחת בוקר שלך היא חביתה, תהיה טוב, ואני חושב שאני אוכל חביתה כדי להיות בריא, כדי לעבוד את השם, אז זה כבר משהו אחר. לא יודע. לכן האדמו"ר הזקן פה, שהוא נותן לנו הגדרות מאוד מדויקות, מה זה בדיוק התחום הזה של הקליפת נוגה, שהוא תחום ניטרלי כזה, אז הוא אומר שהבן אדם עושה את זה, גם אם הוא עושה את זה בשביל הבריאות הגופנית, אז הוא הולך ועושה התעמלות, זה יפה מאוד, אבל אין כוונתו לשם שמיים, כדי לעבוד את השם בגופו, אלא מה הכוונה שלו? סתם, להיות בריא, רוצה להיות בריא כדי לחיות חיים ארוכים, זה נחמד מאוד, ושלא להיות חולה, זה נחמד מאוד, אבל עדיין זה לא בתחום המובהק של הקדושה. תשמע נפשותיכם. תשמע נפשותיכם. אז אם הוא עושה את זה מתוך מודעות לזה שצריך לי, שהקדוש ברוך הוא אומר לשמור על הגוף, אז זה יכול להיות שגם זה נקרא כבר מצווה, אבל פה בפירוש הוא מדבר על זה שבן אדם אין לו מודעות כזאת. עכשיו, כל זה היה משפט ארוך מתחילת הפרק, עכשיו הוא אומר, לא עדיף, עכשיו אנחנו הופכים את העמוד, לא עדיפי מעשה, דיבור ומחשבה אלו, מחשבות אלו, את כאשר הבן אדם יש לו מעשים, דיבורים, מחשבות, שלא בכוונה מפורשת לשם שמיים, אלא סתם בשביל הרצון והתאווה הגופנית, אז זה לא יותר טוב מנפש החיונית הבהמית בעצמה. זאת אומרת, הנפש הבהמית, כוח החיים הפשוט של האדם, הוא לא בצד של הקדושה, אלא יותר בצד של של הקליפת נוגה, וגם כל המעשים שאני עושה, ברגע שזה לא מעשה שהוא בכוונה מפורשת של מצווה, אז זה לא יותר טוב מהנפש בעצמה, שהיא שייכת לעולם הזה של הקליפות, שזה נשמע מאוד מפחיד, הכל כאשר לכל, כל הרשימה הארוכה שהוא אמר, שהוא דיבר עד עכשיו, הנפש הבהמית, והבהמות והחיות שמותרות באכילה, הדומם והצומח שמותר באכילה, והמעשים דיבורים ומחשבות, כל זה, כל זה, כל זה, נשפע ונמשך, את החיות של זה, השפע של החיות נמשך, מאיפה הוא הולך? ממדרגה השנית שבקליפות וסתרה אחרה, שהיא קליפה רביעית, הנקראת קליפת נוגה, פסיק, רגע, זאת אומרת, יש לנו, כמו שאמר בפרק הקודם, שיש שלוש קליפות מאות, שהכל כתוב הרי בספר יחזקאל, במעשה מרכבה, שיש, ראיתי והנה ענן גדול, ורוח שערה, ואש מתלקחת, וזה ונוגה לא סביב. אז אומרים, חכמי הקבלה, אומרים לנו מה הכוונה, שיש שלוש קליפות מאות, שענן ואש וזה, זה התחום של הדברים הטמאים, שממש באופן מובהק, כמו שהוא יסביר בהמשך, בן אדם לא יכול להגיד, טוב, אני אוכל את הדבר הזה שהוא לא כשר, בשביל שיהיה לי כוח, זה לא, אתה לא יכול למשוך את זה לתוך התחום של הקדושה, כי זה נמצא במקום שהרע שבו הוא כבר, הקליפה היא קליפה מוחלטת, אבל קליפת נוגה היא קליפה אמצעית,
וכמו שאילן אמר, שבעצם אפילו המילה נוגה היא מילה, היא מילה גם יפה, היא מילה של אור. מה זה נוגה? זה סוג של אור. רק אומרים שזה אור כזה יותר חלש. כמו שאומרים היום, גם כתוב בספרים שנוגה בגימטריה חן, נוח מצא חן בעיני השם, כל מיני דברים מאוד חשובים על הנוגה. ואז בעצם יוצא שרוב, או נגיד חלק גדול מהעולם שלנו, מהחיים שלנו, בעצם נמצא בתוך התחום הזה, או מה שבלשון של היום, יש, העולם הוא שחור לבן ויש אפור. כן, כן, זה מעניין שיש פה תרתי דסקרי, אור שהוא קליפה. כן, אז זה, נכון, אור שהוא קליפה. עכשיו, באמת, זה הגור. כן, נכון, נכון, אז, ואז מה הוא אומר? אז הוא אומר שזה דרגה שנייה של הקליפות. באמת יש דרגה נמוכה של הקליפות, והדרגה הגבוהה יותר של הקליפות, זה קליפת נוגה. עכשיו למשל, אחד המשלים שיש לזה בספרי המקובלים, זה הקליפות של האגוז. כתוב של האגוז יש שלוש קליפות. יש את האגוז, מי שמכיר אגוז, יש את ה... בהתחלה יש את הקליפה הירוקה, אנחנו קונים את זה כבר בלי. הקליפה שמסביב, שבעצם נופלת או שמורידים אותה, ואחרי זה יש את הקליפה הקשה, ואז יש עוד קליפה, מחיצה כזאת שהיא לא, עדיין לא ראויה לאכילה, ויש את הקליפה הכי דקה, שבעצם אנחנו אוכלים אותה, שזה החום הזה, אני יודע, על ה... ממש כמו ניילון כזה. וזה, אז זה דוגמה שמביאים בספרים לזה, שיש קליפה שאפשר כבר לאכול אותה. הקליפות החיצוניות, גם להם יש תפקיד. התפקיד שהקליפה שומרת את הפרי וכו'. אז אכן, גם לדברים הטמאים יש תפקיד. מה שקליפה אבל... לא... אתה יכול להעלות אותו? כן. לא כן. עכשיו פה, כל ההתמודדות של הבחירה, פה האדם צריך לבחור. מה אתה עושה עם הדבר הזה? עם הבשר הזה, עם המעשה הזה, כל הדברים האלה, שזה מותר? עכשיו זה מותר, אז עכשיו בחירה בידך. האם להוריד את זה לתחום של הקליפות ממש, או להעלות את זה לתחום של הקדושה? אז זה מה שעוד מעט תגיד. נקראת קליפת נוגה. מזכיר לי את הסיפור, חסידים מפורסם, חסידים עניים, יש להם רנגן, וכל אחד מביא מבית משהו לאכול, נגמר אוכל, הלך לחסידים, יש לו עז בבית, יש לו קצת חלב לילדים, הוא לוקח אותו, שוחט אותו, מבשל אותו, מביא אותו לטיש, והם אוכלים אותו. הבוקר האישה קמה בבוקר, וצורים, גנבו לנו את העז! כן. אז הוא אומר, מה? לא גנבו לנו, לקחתי אותו, שחטתי אותו, אכלנו אותו. תשמע, אני אגיד לה, אתמול, מה העז אמר העז? אתמול, הוא אמר, מה הוא אומר היום? קדוש, קדוש, קדוש. זה להעלות את העז. השאלה אם לעזר לאישה, זה אני לא יודע. אז עוד פעם, הנקראת קליפת נוגה, תורה רביעית, שבעולם הזה, הנקרא עולם העשייה, הוא בו ככולו רע. רק מעט טוב מעורב בתוכה. מה שהוא אומר, כאילו בסוגריים כזה, שהקליפת נוגה הזאת, עכשיו אני מדבר על קליפת נוגה, איפה בעולם העשייה? הרי יש לנו ארבעה עולמות, עולם האצילות, עולם הבריאה, יצירה והעשייה. אנחנו נמצאים בעולם העשייה. אז קליפת נוגה בעולם העשייה, המינון של קליפת נוגה הוא שהרוב הוא רע. זאת אומרת, אתה צריך לדעת שצריך להיזהר. וככה, אחרי זה ראיתי שמסבירים שבעולם היצירה ובעולם הבריאה ואפילו בעולם האצילות יש גם את המושג של קליפת נוגה, אבל שם זה מושג אחר. אבל עכשיו הוא אומר, תעזוב אותך, מה שיש בכל מיני עולמות עליונים. בעולם הזה שלנו, בעולם הזה, הנקרא עולם העשייה, שזה העולם התחתון, אנחנו אנשי העולם התחתון, אנחנו נמצאים בעולם התחתון, אז קליפת נוגה בתוך עולם העשייה, הרוב רע. הרוב רע. זאת אומרת, היא מעורבבת טוב ורע, יש בה תערובת של טוב ורע, בשלוש קליפות הטמאות, זה נקרא רע גמור. אבל בקליפת נוגה זה תערובת. והרוב, רובו ככולו רע, רק מעט טוב מעורב בתוכה. בסוגריים, שממנה באות מידות טובות שבנפש הבהמית שבישראל. הרי הוא אמר בפרק א', שבנפש הבהמית, גם בנפש הבהמית שלנו יש מידות טובות. ישראל רחמנים בישנים גומלי חסדים, זה אפילו בנפש הבהמית שלנו. זאת אומרת שזה נטיות טבעיות, אתה רואה יהודי, אתה רואה שהוא רחמן. אז כן, לפעמים הרחמים האלה הם נעשים מעוותים, אז הוא מרחם על האויבים וזה, זה מחלת נפש יהודית כזאת. זה בגלל שיש לו אבל מידות טבעיות טובות,
רק אם אתה לא שולט עליהם, אתה יכול להיות אוי ואבוי. בדיוק ראיתי איזה וורט חסידי נחמד שאומרים, למה בן אדם צריך שיהיה לו איזה מישהו שהוא משפיע, שהוא מכוון אותו? אז הוא אומר אני יודע, החסידים, התלמידים, יש להם, זה כמו חייל עם נשק. אבל אם לא יבוא איזה מפקד ויגיד לו, לאיפה לראות בנשק, הוא יכול גם לראות בעצמו. אז אתה צריך מישהו שיגיד לך לאיזה כיוון לראות. אז זהו, המידות, אמרנו את זה בהקשר של המידות הטובות שבנפש הבהמית. זאת אומרת, בתוך הנפש הבהמית, שזה דוגמה, הנפש הבהמית שלנו היא מלאה כל מיני ערימה של כל מיני דברים בעייתיים, כל מיני מידות מגונות ומידות רעות כאלה ואחרות, אבל יש גם מידות טובות. יש איזו הגדרה, מה זה צעיר? זה אור ללא כלי. איך? צעירים. צעירים זה אור בלי כלי. אור בלי כלי. כן. אין לו יישוב הדעת, אין לו זה, כן. אז עוד פעם, הנפש, הקליפת נוגה היא מקום שיש בו תערובת. יש בו דברים טובים, יש בו דברים רעים. אז אומרים, נגיד, אנחנו אומרים ככה, יהודי יש לו חלק אלוקמי מעל. מה זה למעשה בראשית הדבר הזה? כן, מתחיל מההתחלה, נכון. עץ הדעת טוב ורע. כן, נכון, יש עץ הדעת טוב ורע. אז אני אומר, איך אני מסתכל על הבן אדם? יש לי פה יהודי. הנפש האלוקית זה טוב לגמרי. זה טוב לגמרי. זאת אומרת, הרבה פעמים זה קצת מבלבל. כי איך אני עכשיו צריך להסתכל על היהודי? אני מסתכל נגיד במשקפיים, אני רוצה להסתכל במשקפיים, בעיניים טובות, בעיניים של חסידות. מה מלמדת אותנו תורת החסידות איך להסתכל על היהודי? אז אני אומר, תלוי באיזה רובד אתה מסתכל. אם אתה מסתכל בפנים, בנפש האלוקית, הנפש האלוקית זה טוב, קדוש, מוחלט לגמרי. אפילו ראיתי ש... בהליקוטי תורה בפרשת השבוע, אז הוא הביא איזה משהו, שיש, הוא הביא את הגמרא שכתוב שלעתיד לבוא, המלאכים יגידו לצדיקים, קדוש, קדוש, קדוש. מה הכוונה? כן, עתידים צדיקים, שהמלאכים יגידו לפניהם קדוש. למה? הוא אומר שאפילו המדרגה של המלאכים, זה נקרא מדרגה, זה נקרא קודש. זה נקרא קדוש. אבל על בני ישראל נאמר, אנשי קודש תהיו לי. קודש זה יותר מקדוש. קודש זה הדבר בפני עצמו. קדוש זה משהו שהוא יוצא כאילו מהקודש. זה בין עומד במהלך. כן, נכון. המלאכים הם עומדים. אז עכשיו שאתה מסתכל על היהודי, אתה רוצה, אני רוצה עכשיו לנפש של היהודי לעשות לה רנטגן, ולהגיד איך אני מסתכל על היהודי. אז אם אני... מסתכל, אני צריך לאהוב אותו, כי יש לו נפש אלוקית, חלק אלוקה ממעל ממש. אבל אסור לי לשכוח, במיוחד שאני מדבר על עצמי, אסור לי לשכוח, אני לא יכול להגיד, טוב, אני יש לי נפש אלוקית, הכל טוב, אני יכול לעשות מה שאני רוצה. חס ושלום, ברגע שאני עושה מה שאני רוצה, אז הנפש האלוקית נכנסת ומסתתרת ככה, בבונקר, ומי שפועל זה הנפש הבהמית. עכשיו הנפש הבהמית, תדע לך שיש לה חלק גדול ממנה, אולי אפילו רובה, זה דברים לא מבוררים, דברים בעייתיים. אתה בתוך התחום של קליפת נוגה. יש בה מידות טובות. אז אומר, כן, הבן אדם יש לו מידות טובות. נכון? המידות, עכשיו פה יש תערובת בדיוק. יש תערובת, וכל העבודה שלנו, זה, קוראים לזה גם עבודות הבירורים, זה נקרא, שזה חלק גדול מהעבודה שלנו בעולם הזה, זה לברר. נגיד, רגע, זה, המסע הזה הוא בסדר. זה לא בסדר, זה בסדר, זה לא בסדר. אז זאת אומרת, וגם בתוך הניתוח של הכוחות של הנפש, המידות של הנפש, אז יש מידות ויש נטיות בעייתיות וגרועות ורעות, ויש דברים טובים, אז זה מעורבב, אז הנפש שלנו בעצמה, הנפש החיונית, היא מעורבבת בטוב ורע, וסגור סוגריים, והיא בחינה ממוצעת, בין שלוש קליפות הטמעות לגמרי, ובין בחינת ומדרגת הקדושה, ולכן פעמים שהיא נכללת בשלוש קליפות הטמאות, כמו שכתוב בעץ חיים בשם הזוהר, ופעמים שהיא נכללת ועולה בבחינת ומדרגת הקדושה. זאת אומרת, הממוצע, להגיד ממוצע, המילה ממוצע היא מילה מאוד מאוד חשובה בחסידות. כאילו, להגיד, יש קצה כזה ויש קצה כזה, באמצע יש ממוצע. עכשיו, הממוצע הזה הוא לא סטטי, הוא דינמי. זה שהוא ממוצע, אז הוא יכול ללכת לפה, כן, יש לו שייכות לשני הכיוונים. הוא יכול להיות פה ויכול להיות פה. גם למשל, זה שמעתי עם הרב יצחק, הרב גינסבורג, הוא אוהב לומר את זה, שהרבה פעמים, בהקשר קצת אחר, שהרבה פעמים שאתה מסתכל על כל מיני מחלוקות, בגמרא, בפוסקים, במשנה,
אז אתה מנסה לנתח את המחלוקת, אתה מבין שהרבה פעמים המחלוקת היא בדיוק על קו התפר הזה של הממוצע. יש מקרה קיצוני שבו ברור שזה כך. מה? שאלה של רבי ירמיה. כן, כן, טוב, רבי ירמיה הוא ניסה למצוא את ה... כן. כאילו לא, כן, מה קורה? רגל פה, רגל שם, כן. נכון, אבל הרבה פעמים באמת המחלוקת היא במציאות שזה באמצע. אז גם כאן, כל ההתמודדות הזאת עם הקליפת נוגה, היא התמודדות עם משהו אמצעי, שהוא אמצעי הוא גם נזיל. הקדושה זה קדושה, נקודה. הקליפות הטמאות וקליפות טמאות לא יעזור שום דבר, אי אפשר. את המאכל האסור, את הפרי של האורלה, אי אפשר להפוך אותו לקדושה. נקודה. אבל את הדבר שהוא קליפת נוגה, אז עכשיו יש שתי אפשרויות מה יקרה לו. זאת אומרת, ברגע שלפני שאני מגיע אליו, כאילו הבטח הזה יושב על השולחן הוא קליפת נוגה. עכשיו ברגע שאני מגיע אליו, אז יש שתי אפשרויות. או שאני אוכל את זה כמו, סתם כמו איזה בעל תאווה, ואז אני יוריד את זה לפחות בינתיים לקליפות הטמאות, או שאני אוכל את זה אני יודע, בסעודת מצווה, וזה עם מחשבה טובה, וזה יהיה כבר חלק מהקדושה. פעמים שהיא נכללת ומעולה בבחינת מדרגת הקדושה. עכשיו הוא יסביר מתי זה. דהיינו, כשהטוב המעורב בה נתברר, הנה זה מה שאמרנו, שהעבודה, עיקר העבודה זה נקרא עבודת הבירורים. מה זה בירורים? זה כמו שבשבת יש לנו מלאכת בורר. מה זה מלאכת בורר? יש לי פה ערימה של גרעיני חיטה, ובתוכה מעורבב כל מיני פסולת וזה וזה. עכשיו צריך לעשות, לברר את זה, לברור. כן, אוכל מפסולת, פסולת מאוכל, לברור, לנפות, כל התהליך, תהליך שלם של ברירה. אז עכשיו, אני צריך לברר בתוך התערובת הזאת, אני צריך לברר. כשהטוב המעורב בה נתברר מהרע וגובר ועולה ונכלל בקדושה, וזה האפשרות הטובה. האופציה הטובה זה שעכשיו אני ניגש לחתיכת בשר הזה, ואני מברר את הטוב, כמו בשבת, בורר אוכל מפסולת. אני לוקח את הדבר הטוב ומשתמש רק בדבר הטוב. עשיתי פה ברור. אמרתי, רגע, לא, זה לא טוב, זה לא, אבל זה כן. זה אני לוקח את הדבר הטוב. אז זה נכלל בקדושה. והופך להיות ממש כאילו כמו משהו, דבר קדוש לגמרי, כמו מצווה. מה הדוגמאות? נותן פה 2-3 דוגמאות. כגון דרך משל. האוכל ביסרה שמינה דתורה. ושותה יין מבוסם, להרחיב דעתו להשם ולתורתו. כי דאמר רבה, חמרה וריחה וכו', פקחים. או בשביל כדי לקיים מצוות עונג שבת ויום טוב. אז נותן לנו פה בעיקרון שתי דוגמאות. קודם כל, הדוגמה זה בשר ויין. עכשיו, מעניין, אני חושב, זה בשר ויין, הרי מה עושה בן סורר או מורה? אכל בשר ושתה יין. נכון. זולל וסובה, זולל בשר ושתה יין. אז כאילו זה, בדרך כלל בשר ויין, הוא לא נתן, כן, נכון, אבל הוא לא נתן פה דוגמה שזה הוגיה. לא, הוא לקח את הדוגמה שיכולה להיות הכי בעייתית. והוא לא סתם אומר, בשר, לא סתם את זה בשר, כן? ביסרה שמינה דתורה. זאת אומרת, לוקח את אני יודע איך זה נקרא, אנטריקוט הכי משובח. כן? ביסרה שמנה, זה הכוונה, את הבשר המשובח של השור. את הבשר על האש, חתיכה שעולה, לא יודע, 200 שקל לקילו. ויין, שותה יין מבוסם. גם לא סתם יין, זה יין מבוסם. זה יין, אני יודע מה, של יקב, זה, שעולה 200 שקל בקבוק. אז הבן אדם שם פה את הבשר הכי משובח והיין הכי משובח, והבן צורר ומורה הוא נהרג על הדברים האלה. והרמב"ן אומר, נדמה לי בספר דברים, אומר, או בפרשת קדושים, אומר הרמב"ן, על איזה עבירה בדיוק עבר בן צורר ומורה? בסדר, הוא גם גנב את זה, אבל מה, הוא אכל בשר ושתה יין, so what, מה איזה עבירה זאת? הוא אומר, כתוב בתורה, קדושים תהיו. ומי שבן אדם שהוא סתם זולל וסובה, זה לא קדושים תהיו, זה דוגמה למישהו שהוא לקח, הוריד את זה כל כך נמוך, שזה כבר הפך להיות ממש כמו עבירה. הוא עושה כדי לממן את האבות שלו, כן. צריך לעשות עבירה. זה היה כל כך גרוע, שזה כבר גרם אותו, זה כאילו המבחן כנראה. הוא היה כל כך מכור לתאווה, שזה כבר, בגלל זה הוא כבר הלך וגנב, ומאבא שלו וכו' וכו'. אז, אבל, פה הדוגמה החיובית, זה עכשיו שתי אופציות, מה הוא עשה מבשר והיין? זאת אומרת, הדוגמה שלפנינו, אפשר לצייר ציור מאוד יפה, שיש פה על האש עם יין טוב. ומה עושים עם הדבר הזה?
אם הוא עושה את זה, להרחיב דעתו להשם ולתורתו. והדוגמה זה מה שאמר רבה. מה אמר רבה? חמרה ועריך, נדמה לי שההמשך הוא חמרה ועריך פקחין. כלומר, הוא אומר, אני שיש לי יין וחמרה זה יין, ריך צריך על ריח, אבל לפי מה שהוא אומר פה, אני מבין שהכוונה פה על, על יין מבוסם. זאת אומרת, אומר רבה, אני, כשאני אכלתי טוב, אז היה לי סעודה טובה, אחרי זה הלימוד גמרא שלי היה יותר טוב. בשביל זה עשיתי סעודה. אומר רבה, אני, יש לי סעודות בשביל זה. זה המטרה האמיתית. עכשיו, אל תעבוד על עצמך, הבעיה שאנחנו עובדים על עצמנו. עושים את זה, אומרים חבר'ה, נעשה על האש, ואז אומרים את זה, טוב, לא נעשה ששלושה שאכלו על שולחן אחד, ולא אמרו עליו דברי תורה, כי לא אכלו מזבחי מתים, אז אומרים גם איזה דבר תורה, זה טוב מאוד, כן, לפחות שאומרים דבר תורה, אבל אל תעבוד על עצמך שעשית את הכל בשביל זה. אבל פה אני חושב שהדוגמה היא דוגמה שכמו רבה, לכן אומר הדוגמה של רבה, שהוא בפירוש אוכל בשר ושותה יין כדי שהוא יוכל ללמוד יותר טוב. מה ככה זה? אם אני אוכל כל, אם אני אוכל לחם עם ריבה בבוקר ועוד למה כוס תה, זה אני לומד, אבל הלימוד פחות טוב. אני יודע שהלימוד שלי יותר טוב ככה. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה זה עונג שבת. אבל פה זה מעניין, ומדייקים פה בלשון שלו, שעונג שבת, הוא אומר, או בשביל כדי לקיים מצוות עונג שבת ויום טוב. זאת אומרת, זה לא כל כך, זה לא לגמרי אוטומטי, שבן אדם אוכל בשבת, אז טוב, אכילה בשבת, זה אוטומטית מצווה. זה לא מדויק. זה צריך להיות עם איזושהי כוונה, שהוא עושה את זה בשביל, הוא אפילו אומר פעמיים, בשביל כדי לקיים מצוות, זאת אומרת, אותו דבר גם על ההוא שאכל ושתה בשביל ללמוד. זאת אומרת, זה סעודת שבת, סעודת שבת היא ודאי לא עבירה, אבל נדמה לי שככה מסבירים, שגם בסעודת שבת, זה אם הבן אדם מה שמעניין אותו, אז ראיתי שמביאים את זה, שפעם הבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, הוא הראה להם מישהו שהוא אוכל ושותה בשבת, ואז הם ראו, הסתכלו, וראו שור עם שטריימל שאוכל. מה אמר להם? הוא כל כך, הבן אדם, והוא כל כך שקוע בבשר בקר הזה שהוא בעצמו, הוא הופך להיות שור, רק יש לו שטריימל על הראש. זאת אומרת שגם בשבת, זה לכן כאילו בחסידות חב"ד, אז אומרים שלא להדר יותר מדי במצוות עונג שבת, הגשמית. אם יש לי שאני מבשל, שאני מקבל הזמנות וגם לפנסה, אבל זה אוכל של שבת, שזה מחזיק אותי עד יום שלישי. כן. זאת אומרת, אני רוצה למשוך את אור השבת עד יום שלישי. נכון. כן, כן. הרבי רוצה פה לתת דוגמה של משהו, בואו נמשיך רגע, נקרא את המשך המשפט. אזי נתברר חיות הבשר והיין, שהיה נשפע מקליפת נוגה. עכשיו, הוא לא מדבר על האיש, אלא הוא מדבר ממש על החיות של הבשר. הרי אמרנו שיש לי פה בשר ויין, הם כשר למהדרין. כשר למהדרין, פירושו של דבר, אפשר, יש לי סטארט-אפ חדש, אפשר לעשות הכשר, שנכתוב, במקום לכתוב, יש כאלה שכתוב כשר למהדרין, יש כאלה שכתוב מאושר, מאושר על ידי הבדץ. אז אני רוצה לעשות כשרות, שיהיה כתוב קליפת נוגה למהדרין. קליפת נוגה למהדרין, תדע לך, זה קשר למהדרין, אבל זה קליפת נוגה. אז עכשיו תחליט, מה אתה, זה כאילו, זה כמו שיש על סיגריות, יש על זה... מה? כן, לא, כמו שיש על... אז זה כמו שעל יין, צריך לעשות... רגע, ובא... הזהירות, האלכוהול... שבת שאתה אוכל ביום ראשון. זה לא... נכון, יש בזה, כן, יש בזה משהו, נכון. אז כמו שעל יין ועל אלכוהול יש עזרה, שעל גם, על כל אוכל שאתה אוכל יש עזרה. תשמע, תלוי בשביל מה אתה אוכל. אבל אם אתה אוכל את זה, זה לשתי הדוגמאות שאמרנו, כמו רבה, שזה עזר לו בלימוד התורה או משהו כזה, או שבן אדם אוכל כדי לקיים מצוות עונג שבת, זה כמו קורבן. זה מה שהוא אומר. החיות... זה נקרא בירור, זה נקרא שעשית בירור לקליפת נוגה, יש פה משהו קליפת נוגה, כמו שהזכרתם עץ הדעת טוב ורע, מעורבב פה
טוב ורע בבשר וביין שפה על השולחן מעורבב טוב ורע. אם אתה לקחת את זה לצד הטוב בצורה מובהקת, וזה עכשיו חלק ממצוות עונג שבת, אז זה חלק ממצווה. מצוין, אז זה כמו קורבן. אז זאת אומרת, החיות של זה, החיות, איך הוא אומר, החיות האלוקית שמקיימת את הבשר הזה, הופכת להיות, עברה לתחום של הקדושה. היא כבר לא נשארה בקליפת נוגה. במעשה שלי, העברתי אותה לתחום של הקדושה. אז זהו, אז שוב, מה שמדייקים מפה, זה שגם בשבת, בוא נגיד ככה, אם הבן אדם כל כך כל כך מהדר במצוות עונג שבת, עד שהוא כל השבת, אתה אוכל ושוטה בליל שבת, וטוב, חלק אתה יושב על הספה, ואתה כבר, פתאום אתה מתעורר, כבר השעון שבת קבע, כמו שקורה לי לפעמים, או, ואחרי זה ביום, אוכלים עוד ועוד ועוד ועוד, בסוף, כל השבת היא את הפה והבטן, זה כל השבת, ובקושי, ובאים, אתה בא אחרי למינכה, ואתה ככה, בקושי מעביר את הדפים, אז איפה השבת שלך ואיפה זה? זה לא בדיוק כדי לקיים מצוות עונג שבת. אז צריך, בעניין הזה של השבת, אז צריך כדי בשביל לקיים מצוות עונג שבת, שיהיה לך בראש, יש עונג שבת, ממילא יש עונג נפשי ועונג גשמי, וזה לא יכול להיות שכל העונג שבת שלך הוא נון סטופ 24 שעות לאכול ולשתות, לאכול ולשתות. יש עונג שבת בתפילה, בתורה. אבל מה קורה שיש לך איזה שמחה בשבת, יש לך זה במצווה, יש שבת קטן, סעודות בלי סוף, כן. נכון. אז בסופו של דבר כל אחד הוא צריך להיות קצת שוטר של עצמו, שהוא יעצור את עצמו, שהוא לא מגיע לזה. עכשיו עוד דוגמה. וכן האומר מילתא דבדיחותא, לפקח דעתו ולשמח ליבו להשם ולתורתו ולעבודתו, ועבודתו, שצריכים להיות בשמחה. כמו שעשה רבא לתלמידיו, שאמר לפניהם מילתא דבדיחותא תחילה ובדחי רבנן. אז עוד פעם רבא. יש לנו, עכשיו מעירים פה שיש שתי גרסאות, אם זה היה רבא או רבא, והאדמו"ר הזקן פה מעדיף את הגרסה של רבא. אז יש לנו פה כבר רבא, יש לנו שתי דוגמאות של רבא. רבא אומרים שהוא המורה, שהוא רבא זה הבינוני. רבא זה הבינוני, נכון. רבא הוא המורה הכי נפוץ בגמרא, פעם ככה אמרו לי, כאילו שאין דף בגמרא שאין את רבא, או משהו כזה, כאילו זה רבא, מכל האמוראים יש אביי ורבא, אבל רבא הוא כנראה עוד יותר נפוץ בגמרא, הוא כאילו האמורא מספר אחד. אז רבא, הוא לפני שהוא היה פותח בשיעור, אמר מילתא דבדיחותא, ובדחי רבנן, ומה המטרה של זה? המטרה, לפקח דעתו, לפקח זה כאילו לפתוח, השכל שלנו הוא קצת סתום, צריך לפתוח את השכל, והוא לשמח ליבו. יש בעצם שתי מטרות אפשר לראות פה, שגם זה פותח את המחשבה, וגם זה עושה שמחה. וצריך להיות בשמחה. למה? לשמח ליבו, להשם, לתור הטובה, אבל אותו, צריך להיות בשמחה. זאת אומרת, עבדו את השם בשמחה, אז פה משמע ממנו, עבדו את השם בשמחה, זה גם, שגם לתפילה וגם לתורה. אז הוא אומר, הרב רואה שתלמידים נכנסים, כל אחד יש לו את הטרדות שלו, הוא אומר, רגע חבר'ה, צריך להיות בשמחה, בואו אני אגיד לכם איזה בדיחה. אז אומרים, מה זה מילתא דבדיחותא? עכשיו, מילתא דבדיחותא, צריך לדעת איך להגיד בדיחות, כן? כי המילתא דבדיחותא הזה צריך שכמובן לא יהיה לשון הרע ולא ליצנות ולא ליצנות זה מהדברים שהחז"ל אומרים בגמרא, ליצנים, קט ליצנים, אינם רואים פני שכינה. אז מילתא דבדיחותא וליצנות זה שני דברים שונים לגמרי. מילתא דבדיחותא זה נכון, זה לא מה שהיום, זה בדרך כלל, זה לא מה שהיום, אפילו כן, זה לא מה שהיום קוראים בדיחה, בדרך כלל. בדיחה שלום זה יכול להיות משהו, בטח לא ניבול פה. רבי יהודה, זה כצדיק לברכה, רואה שהחבר'ה מתחילים קצת להירדם, סיפור חסידי באמצע. עכשיו אני אספר סיפור. זה כמו סיפור חסידי, כן, או זה כמו כל מיני דרשנים גדולים, אני יודע, הרב עובדיה וכאלה, שהם היו בתוך הדרשה ומשלב סיפורים יפים, זה לבורטים יפים, פתאום זה מעורר. אז זה מה שאומר, זה גם מפקח דעתו, ואז הבן אדם הוא בשמחה, ויש כל מיני דרגות של בדיחות, אז זה, כל זה דוגמה לדבר שהוא קליפת נוגה. כי בדיחה בפני עצמה, זאת אומרת, אם זה לא בהקשר הזה, אלא סתם ככה יושבים עם הרימה של גרעינים ומריצים בדיחות, אז בשביל מה? אז זה יורד לקליפות.
אפילו אם זה בלי שום מילה רעה, לא לשון הרע ולא שום דבר. אז, אבל זה כלום, זה סתם דבר סתמי. אבל רבא שאומר את זה בתחילת השיעור, כדי שיהיה, שעבודת השם תהיה בשמחה, שהלימוד יהיה בשמחה, כדי לפתוח את הדעת, אומר פה אנשים, אי אפשר, כולם עסוקים בדאגות שלהם, אף אחד לא יבין מה קורה פה. בואו, תפתחו קצת את, את הלב, את הדעת. כל הדברים האלה זה דוגמאות לכך שקליפת נוגה, זה נקרא שאני עושה בירור בקליפת נוגה. מה פה קליפת נוגה? עצם המעשה, הדיבור, המחשבה, שבן אדם יש פה דיבור ומחשבה של בדיחה, של בדיחותה. מיתא דבדיחותא, זה דוגמה של קליפת נוגה, של דברים בטלים בעצם. דברים, משהו, גם בדברים בטלים נדמה לי שמדייקים שיש דברים בטלים שהם ממש איסור, דברים בטלים שעל חשבון דברי תורה, דברי תורה שאיסור, ויש דברים בטלים, דברים סתמיים נקרא לזה, שהם קליפת נוגה, ועכשיו תלוי למה אתה עושה אותה. היית פעם אצל בהרצאה של רב דוד לסרי? או, לא, איך קוראים לו, לסרי, נו, יחיל, לא. דוד לסרי. לא דוד. מיכאל. מיכאל לסרי, כן. כן, וואו, וואו, וואו. לא, משמע, הוא היה... כן, הוא אומן, כן. אומן, ולאט לאט אתה מתחיל לקלוט מה רוצה להגיד לך. כן, הוא מכניס את המסרים ככה וככה וככה. ועד אנשים, אני זוכר, כן, פעם פגשתי עם איזו משפחה של קצת חוזרים בתשובה. אומרים כאילו, הרב לסרי אצלם, כי הוא באמת, הבן אדם, בזכות הכלילות הזאת שלו, הוא מצליח להכניס את המסרים הכי פוגעים, וכל בצורה, בצורה יפה. וגם צריך, אתה יודע, גם עניין של, של, של הדור, הדור, הדור שלנו צריך את זה, ויש אנשים שצריכים את זה, זה אומנות, כן. האדם שבא הוא מפתח, כן. הוא עצמו. כן, הוא בעצמו, נכון, היה לו צרות, כן. בן שלו עומד, כן. אז, טוב. הוא יאמן תשיעו, דעת, הוא סיפר את זה, כן. אז זהו, אז אני חושב שאפילו על זה אפשר לקחת דוגמה. שאם עכשיו אני פותח אומר יאללה בוא נשמע את הרב לסרי סתם בשביל לשמוע בדיחות, אז אם אני עושה את זה כי זה מחזה גם אותי, אז... גם הבדיחות שלו הם... עם פלפל, כן, כל מיני, כן, אבל המטרה שלו היא ברורה, המטרה שלו היא יותר יראת שמיים, יותר קדושה וזה. אז טוב, אז אנחנו נסכם וראינו עד כאן, עד כאן הוא הסביר את הצד החיובי, איך אפשר להעלות ולברר את כל התחום הזה של קליפת נוגה, שזה הדוגמאות שלנו.